אופק לבן הוא אחד כזה, שממש כיף לעבוד איתו. הוא עונה על כל הדרישות שאפשר בתור ספק. שמי חגית, אני רכזת משאבי אנוש בקבוצת סוגת. אנחנו עובדים עם אופק לבן מעל 5 שנים, באיזשהו נופש שהיה לנו, והיינו באמת דקה 90 מלבחור איזושהי מתנה, והסתבכנו עם ספקים אחרים. הגענו לאופק לבן במקרה, ובאמת הם עזרו לנו, ותוך שבוע ימים דאגו לנו באמת לכל מה שרצינו. ספקים אחרים פשוט הגענו לסיטואציה שהיה חסר במלאי, והמיתוג לא נעשה כמו שרצינו. כשהגענו לאופק לבן, אז באמת הם ענו לנו על כל מה שרצינו, באמת. אחד היתרונות באופק לבן, שבאמת המגוון של המתנות הוא עצום. אם זה מזון, אם זה ציידניות ותיקים וכלי בית. עצם זה שהמגוון הוא עצום, אז אנחנו באמת כל הזמן משנים את המתנות, אנחנו לא חוזרים על אותו דבר. כל המוצרים שהזמנו אופק לבן באמת היו באיכות טובה, אנשים מאוד נהנים להשתמש בהם. המתנה האחרונה באמת היה גאדג'ט, מערכת מיני קריוקי, שחילקנו במסגרת נופש חברה, ובאמת התגובות היו מאלפות. עד היום אנשים באים לבקש, לשאול אם נשאר לי ספרים. בהקשר לשירות, אין מה להגיד, אני מורידה בפנים את הכובע, תמיד זמינים בכל שעה, אם זה בוואטסאפ, אם זה במייל. כל שאלה, תמיד יש תשובה, תמיד יש מענה. ברגע שאני עושה הזמנה, אני יכולה לדעת בראש שקט שההזמנה תגיע בזמן, ארוזה כמו שצריך, ויש לי ראש שקט להתפנות לדברים אחרים. כשאני רוצה באמת לבחור מתנה לעובדים, אני פשוט שולחת וואטסאפ לעידו. אומרת לו את התקציב, את הכמות שאני צריכה, מה הכיוון. הוא שולח לי רשימה שלמה של אופציות לבחירה, לפי התקציב שלי, לפי הכמות שאני צריכה, כולל מיתוג, לא כולל מיתוג, ומשם אנחנו מתקדמים להזמנה. בתור אחת שעובדת כבר 17 שנה במקצוע הזה, אני דואגת לשמר ספקים טובים. לא קל למצוא ספק טוב, שנוח לעבוד איתו. באופק לבן הוא אחד כזה, שממש כיף לעבוד איתו. הוא עונה על כל הדרישות שאפשר בתור ספק.